זהו הווג'י דריל, פיתוח ישראלי חדש. הווג'י דריל נמכר כסט, בעל ידית אחיזה וארבעה ראשים מתחלפים בגדלים שונים. הווג'י דריל קל ונוח לתפעול, מתפרק בקלות ונוח מאוד לניקוי. הווג'י דריל מרוקן את כל סוגי הפירות והירקות, החל מהרכים ביותר ועד הקשים ביותר. כעת נדגים לכם איך המכשיר עובד. פשוט וקל. ניקח תפוח אדמה, נוריד לו את הקצה העליון. ניקח את הראש המתאים בגודל, נחבר אותו בקלות, ובלחץ מתון וסיבוב, פשוט נחרוץ אותו. נרוקן את כולו, פשוט וקל. לא משקיעים הרבה מאמץ, ממש ככה. ככה יוצא לו. הווג'י דריל מרוקן גם בצל? בטח, נורא פשוט. לוקחת את הבצל, מורידה לו את החלק העליון, בוחרת בגודל המתאים, באותו דבר, תנועה סיבובית, לחץ מתון כלפי פנים. וואו, מאוד איזה קל, יופי. מאוד פשוט. זה גם יוצא נורא יפה, נורא אסתטי. אוקיי, יפה מאוד. ניסינו את הירקות הקשים, אבל מה קורה כאשר אני באה לרוקן את הירקות הרכים, כמו עגבנייה למשל? היא לא נמעכת? בשום פנים ואופן. ממש קל. אותו דבר, חוזרים על הפעולה. מורידים לה את הראש. למרות שהיא רכה יותר, גם בה אני נכנס במרכז בצורה סיבובית ומרוקן גם אותה. וואו, מדהים. בבקשה. יפה מאוד. אוקיי, אז בירקות גדולים זה עובד יפה. מה עם ירקות קטנים? מה עם חציל בלדי למשל? בלי שום בעיה בכלל. לוקח את החציל, כמו מקודם בדיוק. מוריד לו את החלק העליון. אוקיי. כמו שאת רואה, זה לא מתאים, זה לא. גדול מדי. בקלות אני מחליף לו את הראש, לראש שמתאים במידה. אותו דבר, ממרכז את החורש שלנו. בשנייה אחת, מרוקן, בלי בעיה. לא משקיע מאמץ ולא כלום. וגם עם הפסולת שיוצאת אפשר לעשות לביבות, אפשר לעשות פשטידות, נכון להשתמש מאוד. בזה למרקים, שום דבר לא נזרק. נכון מאוד. אוקיי, אז ראינו ירקות גדולים, ראינו ירקות קטנים. מה עם ירקות צרים? בלי שום בעיה. מה למשל את מבשלת במטבח? אני מבשלת קישואים בעיקר. אין בעיה. שימי לב. קחי את הקישור. הפעם את תדגימי. תראי כמה זה פשוט, כמה זה קל. אוקיי. תורידי לו את החלק העליון. בדיוק. תנסי, תראי שהגודל לא מתאים. זה לא מתאים לי. אני אקח את הקטן. מעולה. אשים אותו במרכז, נכון? נכון מאוד. לחץ מתון פשוט פנימה. הסובב. וואו, איזה קלות. פשוט תוך שניות. אני רוצה לראות עכשיו איך הווג'י דריל מתמודד עם גזר, שזה הירק הכי קשה. בלי בעיה בכלל. באמת? ממש קל. אני פשוט מוריד לו את שתי הקצוות. אוקיי? כמו שאנחנו עושים עם כל גזר. שגם אוקיי. ככה קשה לי לחתוך אותו עם סכין. את רואה כמה זה קשה? הווג'י דריל, פשוט וקל, מרוקנת איתו. זה לא יאמן. מה, ולא משקיעים קשה לך? כלום, עצרי. בואי תנסי את. וואו, זה באמת פשוט. תראי כמה זה קל. תנועה סיבובית, ממש. לחץ מתון, זה הכל. גם על פירות זה עובד? בטח. סתם לדוגמה, תפוח. כן, הגיוני. כן, כולם אוהבים תפוח. נכון. אי אפשר לאכול אותו בגלל החרצנים. נכון מאוד. אני אקח את הגודל המתאים לו. פשוט. ממרכז את התפוח, וגם פה, בתנועה סיבובית, די הרבה מאמץ, אני מוציא את הכל מבפנים. יפה מאוד. אפשר לשים את זה בתנור עם קינמון וצימוקים, זה גם יוצא טוב. נכון מאוד. אני ממלא אותו בבננה. באמת? בבננה, פשוט. נו, אז מה את אומרת על הווג'י דריל? אין ספק שאותי שכנעת. אני הולכת לקנות לי אחד.